תכירו את הלנדמיין. נתחיל מזה שנבין שלהרכיב את זה זה אירוע ממש פשוט. אז זה כל הסיפור של הלנדמיין. הוא מקובל לנו בצד אחד, והוא חופשי לחלוטין בצד השני. עושה זווית של 360 מעלות. בגלל הקיבוע וטווח התנועה הזה, הוא נחשב הרבה יותר ידידותי למי שיש לו פציעה או מגבלה, למשל בכתף, כי הרבה יותר קל לשלוט בעומסים ובטווח התנועה שלו. למשל. עוד דבר שנחמד בו זה שהוא מאפשר הרבה עבודה לשרירי הליבה. בגלל שהוא מקובע בצד אחד ויש לו זווית של קשת, אני צריכה לגייס את שרירי הליבה שלי בצורה קצת שונה ומאתגרת. ותכלס, גם אם אין לכם את המכשיר הזה בחדר כושר, פשוט תתקעו אותו בפינה של החדר. זה עושה בדיוק את אותה עבודה, אני מבטיחה.